אבל לא פחות חשוב יאיר קרביץ, שפתח את העונה היטב, אבל נפצע, והוא גם יעדר בעוד, לעוד מספר שבועות. בינתיים אייזנדורף עם הנקודות הראשונות על הלוח. שני הסקוררים המובילים של בני הרצליה מאז החלה העונה. אבדול גדי, גיימס, לא מאסס לי שנייה, ויש סיבה שהוא עושה את זה. מכבי חיפה מגיעה לחמש. זריקה ראשונה של סמית הערב מהשדה, ובצד השני טרל פארקס. פארקס שולח יד ארוכה, זה נופל לידיים של אייזנדורף. גדי מטיס קדימה את פארקס, שוב מול שרק פארקס, ואנחנו ממשיכים לספור. סורקין, שש נקודות כבר יש לסורקין. אם יש משהו שיכול לעודד את מכבי חיפה, זו עובדה שרומן סורקין הגיע רעב וחד למשחק הזה. בצד השני הנה עוד איש רעב אחד, קוראים לו פרנק גיימס, בא לנצח את המשחק הזה הערב. עכשיו הוא גם חוטף כדור שנופל לידיים של גדי. נוצר את זה לקוטי קלאר שמתעופף לו לטבעת. הנה אבדול גדי. היידגר שוב לוקח את השלשה. יש לו ביטחון לבחור, יש לו גם יד. שעון חדש להרצליה בהתקפה הזו. גדי עובד על בן שימול. קלארק מחוץ לקשת, וקוטי קלארק פוגע בני הרצליה. היידגר לבד לגמרי, סואני ייקח טיימות אם זה ייכנס, וזה נכנס, ויש לנו לקבוצה של שרון דרוקר על הקבוצה של דניאל סואני. מקס היידגר מוסיף הרבה מהספסל, 8 נקודות הוא תורם, 2 שלשות. ושימו לב לנתון הבא, אייזנדורף יותר גבוה מבריסקר, לא סליחה זה גדי. כדיר, יש סל מולו מנדוסה, פעם נוספת שהרצליה הולכת על המהלך הזה. גדי לגיינס, הרבה זמן לא קלה נקודות, פרנק גיינס, אז ברוך הבא פרנק גיינס. תוצאת הרבע הזה עד עכשיו 18-5, סורקין כבר עם 20 נקודות. גדי, כדור נהדר לכדיר, יש עבירה, יש גם נקודות של אלישי כדיר. מקבל את החסימה מפארקס לגיינס, מניה כמעט בטוחה, למה כמעט זו מניה בטוחה? לגיינס, גיינס קולע, 91-72. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל